יום הולדת שנה לכפיר ביבס. בכיכר החטופים נתלו היום אלפי בלונים כתומים. כל כוכבי הילדים הראו נוכחות, ומאות משתתפים הגיעו להביע הזדהות. רק כפיר הקטן, אחיו אריאל, אורב ירדן ושירי, ושאר החטופים לא היו שם. המוח האנושי לא באמת יכול להכיל את הדבר ההזוי הזה שכולנו נמצאים כאן כדי לחגוג יום הולדת לגוזל קטן בן שנה שנלקח מאבא ואימא שלו. 18 בינואר 2023 היה יום שמח במיוחד כשלמשפחת ביבס, ירדן, שירי ובנם אריאל הצטרף עוד ג'ינג'י מתוק, כפיר. ואבא כאן תמיד לחבק ולשמור אותך עד סוף העולם, אני לא עוזב אותך. שנה אחרי ושלושה וחצי חודשים אחרי השבת ההיא, מציינים בעולם ובישראל יום הולדת שנה עצוב לתינוק שנכנס עמוק ללב של כולנו. This is כפיר ביבס. Kfir today is celebrating 1 year to his birth. We know that these barbaric terrorists have taken him and his mother and his brother and his father who's in a different place. We know that they are going through hell and we don't know their whereabouts. משכן הכנסת תואר הערב בכתום לציון יום ההולדת של כפיר. ארגנטינה שרו לכבוד כפיר כוכבים מקומיים. זה לא נתפס שכבר יותר מ-100 ימים התינוק המתוק הזה ועוד 135 גברים, נשים וילדים נמצאים בשבי אי שם בעזה. חברי זהו זה יקדישו הערב בתוכנית לכפיר את שיר הערס פזמון להקינטון. לילה לילה מסתכלת על לבנה. כפיר נחטף עם משפחתו מקיבוץ ניר עוז לעזה כשהיה בן 9 חודשים. רבע מחייו הוא העביר במנהרות חמאס. שבוע נכנסתי לגוגל להסתכל מה ילד אמור לעשות מגיל 9 חודשים עד גיל שנה. והרשימה כל כך ארוכה. הוא אמור לראות הרבה צבעים, אבל במקום זה הוא רואה רק חושך. הוא אמור לזחול על רצפה בטוחה וחמה, ובמקום זה הוא על אדמה רטובה ולחה. הוא אמור להתחיל ללכת, אבל אין לו מקום לעשות את זה. הוא אמור לטעום כל כך הרבה דברים, אבל אין להם שם אוכל. הוא אמור לשמוע סיפורים ולראות פרצופים מחייכים ואוהבים, אבל במקום זה הוא שומע צרחות בערבית ורעש של בומים כל הזמן. רבים ממי שהגיעו היום לכיכר החטופים לפשו חולצות כתומות, אחזו בבלונים כתומים, ועל כל בלון נכתבה ברכה לכפיר. הגיע הזמן שכולנו נפסיק לצקצק ונפסיק לעשות פרצופים עצובים ונצא לרחובות ונשפיע על כל דיפלומט שאנחנו מכירים ועל כל איש תקשורת ועל כל מקום שאנחנו יכולים לגעת בו ולזעוק לשמיים ולצרוח שזה הילדים שלנו שם, זה הבנות שלנו שם, זה ההורים שלנו שם, והסבים והסבתות שלנו שם. והם כולם צריכים לחזור היום. משפחת ביבס הפכה לאחד הסמלים הכואבים של מאורעות 7 באוקטובר. כפיר ואריאל הם הילדים היחידים שלא חזרו עדיין הביתה, וביחד איתם עוד 134 חטופים.